בוקר טוב לך, חבר הכנסת אמיר אוחנה מהליכוד. בוקר טוב, אבי. איש שבק לשעבר, ואנחנו נדרשים אליך הבוקר, אמיר, משום ש... תראה, זה לא סוד, ושוחחנו גם איתך, שוחחתי עם רבים, אתמול גם הייתנו אבי דיכטר, ובעבר עם חברי כנסת ואנשי שבק בכירים. היה סוג של... אני תמיד, אתה יודע, אני כרגלי מגזימן כזה, אתה יודע, ונסחה ודמגוג לא קטן, אבל היה סוג של... אי אמון בכוחות הביטחון, כאילו איך יכול להיות ששלושה מחבלים בשלושת המקרים האחרונים עזבו את השטח, רצחו יהודים ולא שמנו עליהם את היד. והנה תראה מה קרה ביממה האחרונה, וסלח לי, אני כבר מסיים רק כדי שתבין לאיזה כיוון אני רוצה לקחת את השיחה. שיתוף פעולה של השבק וצהל ואמן והימם ומשמר הגבול ומה שאתה לא רוצה, ושלושה מחבלים חוסלו הלילה, וזה... עזוב שמחה, זה מחזיר את האימון. תראה, אני לא יודע מי זה שהביע את חוסר האימון מערכות הביטחון. אני למשל, אני למשל. אז אני מיד אתייחס לזה, אבל אני קודם כל רוצה ברשותך לחבק חיבוק גדול את חיים סילברשטיין, חברי היקר, שהוא הסבא של הנכד שרק בא לעולם וכבר עזב אותו. הוא איך? אבא של שירה. איך חבר? לוחם אדיר למען ירושלים. הבאתי משלחות בינלאומיות שהוא עשה להם סיורים בירושלים, הראה להם את המקומות, את זכותנו הטבעית על העיר הזאת. רק שבוע שעבר הוא היה אצלי להדלקת נר שני של חנוכה. מה בלשכה, אתה אומר? בלשכה, יחד עם דוקטור גוטייה, אם אתה זוכר, כן, הקנדי. כן, בוודאי, מהסיפור של ג'נין, אם אני לא טועה. לא, הקנדי שמפרסם וחוקר, ההיסטוריון הקנדי שחוקר את זכותנו על ירושלים. אוקיי, משהו אחר, סליחה. פורסמה כתבה גדולה בישראל היום, לפני שבוע. נכון. וליבי יוצא אליו, וכמובן איחולי החלמה לשירה וליתר הפצועים. עכשיו לשאלה. כן. אני מכיר היטב את כוחות הביטחון. שירתי שם, גדלתי שם. היה לי ברור שכמו שכוחות הביטחון מסכלים למעלה מ-90% מהפיגועים שמנסים להוציא נגדנו, ועל הדבר הזה הציבור הישראלי לא שומע תמיד, כך גם רוב הסיכויים, לא 100%, אבל רוב הסיכויים שיצליחו לשים את ידם על המחבלים. ולפעמים זה לוקח זמן. אני רוצה להזכיר לך, היה מחבל ישראלי, נשאת מלחם, כן, שאחרי שביצע את הריצוח בדצמבר 2015 בדיזנגוף, שבוע שלם המדינה הייתה על הרגליים. כן, זה עם הנהג מונית. נכון, רצח את הנהג מונית, כן. רצח את שני המבלים, כן. בצהרי יום שישי בלב דיזנגוף תל אביב, כן. ושבוע שלם המדינה הייתה לרגליים, וההורים פחדו לשלוח את הילדים למערכות החינוך. מחבל חמוש מסתובב שם בחוץ. לפעמים זה לוקח יותר זמן, לפעמים זה לוקח פחות זמן, אבל מחבל מנוטרל, וגם את זה צריך לזכור, הוא מחבל מת. מחבל מת לא מקבל גדודי עורכי דין של ארגוני זכויות אדם במימון קרנות וממשלות זרות. עורך דין מת לא מקבל מונדיאל או פוצח בשביתות רב כי לא נתנו לו לצפות במונדיאל. הוא לא משוחרר בעסקאות שבועים ולא מעורר מוטיבציה לחטיפות. ולכן טוב שהסיפור הזה נגמר. קרה פה משהו בעניין הזה. באמת זאת הנקודה, חבר הכנסת אמיר אוחנה. זה שלושה מחבלים... שלא יעשו שום תואר, וכמו שאמרת, לא יצפו בשום מונדיאל, בשום יורו, ובשום צ'מפיונס. ואני אוסיף עוד משהו, גם לא יחייכו נוכח הדמעות של משפחות הקורבנות, גם זה, כן. גם זה חשוב, גם זה צדק. זה משהו שלדעתך בדיסקט השתנה? זה, כי הייתה פה תחושה, אתה יודע, בגלל אלאור עזריה, ולא רק בגלל אלאור עזריה, נכון. הייתה תחושה, וגם, תראה, בנט צדק, או לא, בנה, לא צדק, אמר, חבר'ה, תפסיקו כבר, אתם יודעים, כמטאפורה, יכול להיות שהוא לא התכוון, באמת, ואני לא סניגור גדול של בנט, אבל הוא אמר איזה משהו, כל חייל פה פוחד יותר מבגץ מאשר מה... תראה, זו לא אמירה פופוליסטית או דמגוגית, יש פה נתונים עובדתיים, קצת אחרי המקרה של אלאור עזריה, מחלקת מדעי ההתנהגות, ממדה, מה שנקרא, של צהל, לא כן. של הליכוד, לא כן. של הצל, לא של נפתלי בנט, עשתה מחקר, וגילתה שרק 41% מהלוחמים מאמינים שאם יהיו מעורבים בטעות מבצעית, ואני מדגיש טעות, לא זדון, יקבלו גיבוי ממפקדיהם. פירושה של דבר שרוב הלוחמים סבורים שלא יקבלו גיבוי גם אם יהיה מדובר בטעות מבצעית. טעות.
וזה דבר חמור מאוד, משום שהמשמעות שלו היא שהמטוטלת נעה ממה שאנחנו הכרנו לאורך כל השנים, צבא חזק, חותר למגע, יוזם, לצבא שמעדיף לחשוב, לקפור, להסס, ואנחנו לא רוצים להיות שם. אז אני מקווה מאוד שכרגע אנחנו עדים לתנועת החזרה של המטוטלת לכיוון הנכון. זה בהחלט בא לידי ביטוי באירועים של ה-24 שעות האחרונות. בעיקר זה בא לידי ביטוי, החיסול שני המחבלים, זה מברקן וזה מצומת עופרה, ברור, אבל החיסול וההריגה של אותו מחבל מלפני כמה שעות, כאן ברחוב הגיא, בעיר העתיקה, זה אולי סימן נוסף. אני כידוע לך, אבי, מרגע כניסתי לכנסת, שאגב, אם כבר הזכרנו את האירוע של נשת מלחם, זה היה באותו שבוע, זה היה בסוף דצמבר שנכנסתי לכנסת. אכן. ואז הודעתי על הקמת השדולה לעיצוב מדיניות נסיעת כלי ירייה בישראל. אני סבור שמחבל צריך למות במקום, בזירה. בזירה. וכדי לעשות את זה, אנחנו לא יכולים הרי לשים שוטר בכל פינת רחוב וחוליית ימם בכל שכונה, אין לנו את המשאבים לזה, אבל צריך לאפשר לאזרחים מיומנים שאינם בעלי עבר פלילי ואו רפואי רלוונטי, לשאת נשק ולהגן על עצמם ועל בני משפחותיהם. ולכן אני תומך בהגנה עצמית מלאה, אני חושב שמחבל צריך למות בזירת פיגוע. וזה מה שקרה הבוקר, ואני מאוד מודה לך על השיחה הזו, חבר הכנסת אמיר אוחנה. תודה, אבי. תודה. בוקר טוב.